שלום לכולן. אני ממש שמחה לכולן ולכולם. אני ממש שמחה שהצטרפתם היום לשיחה. היום אני הולכת לדבר על איך מיוזיקלס מברודווי יכולים לעזור לנו בתהליך רעיונות של מפתחות ומנהלות פיתוח. זאת הייתה בגדול ההרצאה שהיה לי הכי כיף בעולם להכין. אני ממש מקווה שתהנו ותראו כמה באמת אנחנו יכולים ללמוד מעולם המיוזיקלס. וגם כמובן שבסוף תהיו מכורים למיוזיקלס כמוני. אז את השיחה היום אני בעצם מחלק לשלושה חלקים. אני אדבר קצת על ההכנה לפני הרעיון בחלק הראשון, בחלק השני אני אדבר על מהלך הרעיון עצמו, ובחלק השלישי אני אדבר על איך אנחנו ממקסמות את התהליך מקצה לקצה. אז מי אני? קוראים לי ויקי קלמנוביץ', כמו שאביבה הציגה אותי בהתחלה, אני מהנדסת מחשבים. בעשור האחרון הייתי ביחידה הטכנולוגית של חיל הים, הייתי במגוון תפקידים ביחידה, התחלתי מפתחת, אחר כך עברתי להיות ראש צוות, בתפקיד האחרון הייתי ראש קבוצת פיתוח. כל המערכות שעבדתי עליהן היו מערכות הגנה, לכלי שיט, חלק מהכלי שיט שעבדתי עליהן היו אוטונומיים. ובחצי שנה האחרונות, באמת כמו שאביבה אמרה, אני בעצם ראש צוות פיתוח בסטארט-אפ שנקרא אספקטיבה. אנחנו סטארט-אפ שנרכש על ידי וולמארט בערך לפני שנה, אז אנחנו הסייט של וולמארט בארץ. ואני מנהלת את הצוות שאחראי על החוויות שמבוססות NLP ו-AI, שזה המוצרים של החברה. ממש ממש מגניב, ממש מעניין. וכמובן, אני מעריצה שרופה של מיוזיקלס. מי שלא מכירה אותי עדיין יכולה לנחש שאני אדם די נחבא אל הכלים, אפס דרמה, ולכן גם החלום הגדול שלי, חוץ מלנהל פיתוח, תמיד היה איכשהו להגיע לברודווי. אני רוקדת מגיל 3, ניגנתי על פסנתר, מנגנת על תופים, שרה, וגם תופעה אדוקה במחזות זמר מאז שאני זוכרת את עצמי. אז מה זה בכלל ברודווי? כשאנחנו בכלל מדברות על ברודווי, זה בגדול, אנחנו מתכוונות לכל הופעת תיאטרון שנמצאת בכל אחד מ-41 התיאטראות שנמצאים ברחוב ברודווי בניו יורק. זה בגדול מה שאנחנו אומרות כשאנחנו מתכוונות לברודווי מיוזיקל. ומה זה מיוזיקל? אז מיוזיקל זה הופעת תיאטרון שמשלבת בתוכה גם שירים, גם משחק וגם ריקודים. יש איזשהו סיפור מסגרת, אבל כל התוכן הרגשי של המיוזיקל, ההומור, האהבה, הכעס, כל הדברים האלה, מתוקשרים באמצעות מילים, מוזיקה ותנועה. וכל החלקים האלה עוברים איזושהי אינטגרציה והופכים למשהו גדול ושלם. יש גם הגדרה אלטרנטיבית למיוזיקל, זה של הבן זוג שלי, שקורא לזה, הנה עכשיו מגיע עוד שיר. אז בעצם, כמו שכבר אמרתי בהתחלה, קצת לפני יותר מחצי שנה, התחלתי בעצם, הרגשתי שאני לא רוצה להמשיך בקריירה צבאית, החלטתי שאני עוזבת את הצבא, ובחרתי לחפש את המסלול ואת הדרך הנכונה בשבילי באזרחות, ובגדול הבנתי שמדובר במסע. המסע היה חדש לי, זה כלל הכנת קורות חיים בפעם הראשונה, זה כלל הכרת השוק האזרחי ולא עוד עשיות הביטחוניות בפעם הראשונה, הבנת ההבדלים בין סטארט-אפים בשלבים שונים לבין פתאום קורפורטס, וכמובן הכנה לרעיונות טכניים בפעם הראשונה, ever. גם השיחה שלנו היום תתחיל מהמיוזיקל הכי קלאסי, פנטום האופרה. הפנטום לוקח את קריסטין עמוק לתוך המרטפים שלו, והיא לא יודעת מה היא הייתה, או איפה היא, או אפילו עם מי היא נמצאת באמת. וככה בדיוק אני הרגשתי כשהתחלתי לחפש עבודה. כולל השירים. הדבר הראשון שגיליתי על התהליך של הרעיונות זה שזה תהליך שהוא לא מוכר לי. אני לא יודעת איך הוא יתחיל, אין לי מושג מה יקרה באמצע, ואין לי שמץ של מושג לאן התהליך ייקח אותי בסוף. נכנסתי לתוך איזשהו אולם חדש, מלא באי-ודאות. אז באמת את המסע שלי התחלתי מלכתוב קורות חיים. הקורות חיים שכתבתי לדעתי היו ממש סבבה. אבל אז התחלתי לבקש פידבק מכל מיני חברות, והבנתי שהוא לא כתוב בצורה מספיק טובה, הוא כתוב בצורה מאוד מאוד יבשה, הוא לא מעביר אותי, את המהות שלי בשום צורה אמיתית, והוא די חלבי היה. ואז התחלתי לעשות איזשהו פינג פונג של הקורות חיים עם החברים, ולאט לאט הבנתי מה צריך להיות כתוב שם. הבנתי שהייתי צריכה לכתוב בצורה מאוד מאוד מוכוונת הצלחות, להימנע מאמירות גנריות. מה שאני חשבתי שמוגזם ולא צנוע בעיניי, בכלל לא מוגזם ולא צנוע בעיני אחרים. הצלחה היא לא התפארות בהישגים, היא פשוט הצגה אובייקטיבית של הישגים. הבנתי שאין מקום לצניעות בתהליך חיפוש עבודה, וזאת הדרך היחידה בעצם של מי שמגייס אותי, לראות אותי ולהבין אותי מבלי להכיר אותי. אז אחרי שהקורות חיים שלי היו מוכנים, התחלתי לשלוח אותם לכל מקום. לא ידעתי מה הכיוון שלי, לא ידעתי אם אני רוצה תפקיד קטן בסטארט-אפ גדול, תפקיד ענק בסטארט-אפ קטן, תפקיד מעניין בקורפורט, תפקיד ממש מאתגר בקורפורט אחר. לא עצרתי לשנייה לחשוב על זה. פשוט הייתי באיזשהו ספרינט. העברתי את כל הקורות חיים שלי לכל החברים, כולם התחילו להפיץ, קיבלתי מלא אינטרואים מעניינים, והתחלתי להגיע להתראיין. ואז גיליתי את האמת המרה שאני בכלל לא יודעת איך להתראיין. לכן החלטתי באמצע דרך לעצור, לתכנן רגע מה בא לי, ואיך אני מתכוונת להגיע לשם בצורה מאוד מאוד מודעת. אז השלב הראשון שניגשתי אליו היה הקטע של ההכנה לפני הרעיונות. אני לא ידעתי למה לצפות כשאני מגיעה להתראיין, אז הייתי צריכה להגיע אקסטרה מוכנה.
ומה זה אמר מבחינתי להגיע מוכנה? הכל התחיל בשאלות שהייתי צריכה לשאול את עצמי. מה התפקיד שאני רוצה? איזה סוג חברה? מה המוצרים שממש בא לי לעבוד עליהם? איזה סוג מנהל אני רוצה שיהיה לי? הניהול האקטיבי הזה של החיפוש בעצם נתן לי יותר מרחב גם להכיר את עצמי וגם להכיר יותר את החוזקות שלי בעצם. לפני שידעתי מה אני מחפשת, השאלה שכל הזמן היו שואלים אותי ברעיונות, מה את מחפשת, תמיד תפסה אותי אוף גארד, כל פעם מחדש. אז לקחתי רגע את הזמן לחשוב מה חשוב לי. רציתי בעצם להגיע למקום שיש בו את כל הפרמטרים שחשוב לי שיהיו במקום עבודה, כי אני רוצה ליהנות מהשנים הקרובות במקום הזה. קיבלתי השראה מטרייסי מהרספרי. טרייסי רצתה יותר מהכל בעולם להיות כוכבת, היא ממש מרגישה את זה בוער בעצמות שלה, ומי שראה את המחזמר יודע, מהרגע שהיא מבינה שזה החלום שלה, והיא מזקקת אותו לעצמה, היא מתחילה לעבוד מאוד קשה בשבילו. היא מתחילה לעשות המון פעולות אקטיביות כדי להגשים את החלום שלה. אז איך אפשר בעצם לפרק את החלום של טרייסי? טרייסי חשבה לעצמה באיזה תפקיד היא רוצה להיות. אז התפקיד שהיא רצתה להיות בו זה תפקיד של רקדנית, כי זה הפשן שלה. באיזה חברה היא רצתה להיות? היא רצתה להיות בתוכנית טלוויזיה שעושה המון אימפקט, כי זאת התכנית היחידה שמשלבת בעצם בין שחורים ללבנים בזמני סגרגציה, ב-60s, בבולטימור, כאילו הכי סגרגציה בעולם. ומה מייחד את החברה הזאת בעצם? הסביבה המעורבת, הדייברסיטי, שייצרו בעצם איזושהי תחושה של כיף, תחושה של דייברסיטי. ברגע שטרייסי ממפה לעצמה את כל הדברים שחשובים לה במקום העבודה, שזה פשן, אימפקט ודייברסיטי, היא מתחילה את המסע שלה להתקבל לעבודה. אז אני עשיתי את אותו דבר. התחלתי לחשוב באיזה תפקיד אני מעוניינת. אז אותי עניין תפקיד של הובלה בסביבה צומחת, ולא פחות חשוב בסביבה מצמיחה. באיזה חברה? בחברה שעושה אימפקט משמעותי ושהקלצ'ר הוא מאוד בוטם אפ. ומה הערך המוסף? הערך המוסף שאני חיפשתי היה קשר טוב עם המנהלים. אחרי תהליך מאוד ארוך של חשיבה, או לא כזה ארוך בעצם, גיליתי שחשוב לי להגיע למקום שאני יכולה ללמוד בו המון, שלא יעבוד בצורה של הנחתות מלמעלה בשגרה, ושאני אוכל, שתהיה לי את האפשרות בעצם להשפיע על כמה שיותר אנשים. בסיום השלב הזה, יכולתי להמשיך להכין את עצמי לרעיונות עצמם. עכשיו, זה משהו שבטח חוזר על עצמו גם אצלכם. כשאתן מגיעות לרעיון, אתן בטח שמות לב שכל המראיינים שואלים בגדול את אותן שאלות, נכון? כאילו, ספרי על איזה אתגר טכנולוגי משמעותי, אתגר חברתי משמעותי, סיפור הצלחה, סיפור כישלון, חוסר הסכמה עם מנהל. אתן בגדול יודעות מה הולכים לשאול. אז אפשר להכין עם עצמנו את כל הסיפורים האלה מראש. אז לקחתי לעצמי כמה ימים, כדי באמת להיזכר בכל הפרויקטים שעבדתי עליהם, בצוותים שהייתי בהם, בחברי צוות, במנהלים, בפרודקט, בפרויקט מנג'רס, בתהליכים שהובלתי, בהחלטות שקיבלתי, כל הדברים האלה. המערכת או הפרויקט שלכם לא מעניינים את המראיינים. מעניין להבין אתכם בסיטואציה, איך אתן מקבלות החלטות, איך קבלת ההחלטות שלכן משתנה בזמנים קשים, איך אני התמודדתי עם שינויים או עם התנהגויות לא נעימות מצד הסובבים אותי. מה שבעצם התהליך הזה בא לעשות זה להכיר את עצמנו למראיינים, והם באמת יכירו אותנו רק אם אנחנו נכין את הסיפורה הזאת בצורה מאוד מאוד מחודדת. לא דיבורים כלליים באוויר, אלא ממש להביא את המראיינים לדמיין אתכם בסיטואציה. מי שראתה שיקגו, אז יש את הסצנה המפורסמת של הסל בלוק טנגו, מדובר בעצם בכל הרוצחות בכלא, שמספרות את הסיפור של איך הן רצחו את הבעלים שלהן. כל אחד מהסיפורים מסופר בצורה כל כך מדוקדקת ומכיל את הפרטים הנכונים כל כך טוב, שאני ממש מבינה את כל הסיטואציה מכל כיוון אפשרי. אני ממש מבינה את כל הדמויות הפועלות, אני ממש מבינה מה מניע אותן, וכמובן גם על סמך איזה פרמטרים התקבלה החלטה לרצוח את הבעל בסוף. לשמחתי, אף אחד מהסיפורים שלי לא נגמר ברצח של אף אחד, רק הבאתי כמה סיפורים פחות נעימים על קו-וורקרס שלא הסתדרתי איתם או whatever. אז עד כאן בעצם השלב של הכנת סיפורים, הכנתי את כל הסיפורים והייתי מוכנה לרעיונות מבחינת התוכן. ואם נחשוב רגע על באופן כללי, אם אנחנו מדברות על העולם של הבמה, אז בואו נחשוב שנייה על אודישן. מה זה אומר אודישן? באודישן אנחנו צריכות תוך 16 תיבות, שזה ממש ממש מעט, להצליח להעביר מי אנחנו, מי את, מה מיוחד בך, ולמה את צריכה לעשות את התפקיד הזה. וזה תכלס אותו דבר גם ברעיון עבודה. אם כולן באודישן צריכות לשיר את אותו שיר, מה מיוחד דווקא בך? אם כולן עוברות על אותן השאלות הטכניות, וכולכן תקתקות אינטרוויו ביט וליד קוד כמו מלכות, למה שמישהו ייקח דווקא אותי? מה הערך המוסף שלי? אז פה הפרדתי בגדול לרמה הטכנית ולאלמנט החברתי. כמובן שצריך לדעת למה את נכנסת ולפתור מלא שאלות מכל הנושאים כדי לבוא הכי חדש שאת יכולה מבחינה טכנית. אני גם באופן אישי ממליצה מאוד לעשות מוק אינטרוויוז, כי זה ממש מחדד מפידבק של בן אדם איפה אני בדיוק צריכה להתחזק בדיוק.
אבל בואו נעזוב רגע את החלק הטכני. בחלק הטכני כולכן יודעות מה צריך לעשות. בסוף שואלים אותך שאלות בראיון כדי לראות איך את חושבת. גם כמובן לראות איך את פותרת את הבעיה והכל, אבל גם איך את מגיבה, איך את מתקשרת, וכל זה בעצם בונה אצל מראיינים תמונה שכוללת גם את ההיבט החברתי, כמה את תתחברי למקום הזה. ומהצד השני, גם כמה כיף יהיה לעבוד איתך. זה עכשיו לפחות שנה, שנתיים קדימה לעבוד איתך. יש איזשהו קטע ששמעתי מאיזשהו במאי על מיוזיקלס. לפעמים הבמאים שהם מראיינים, כאילו, מראיינים, שעושים אודישן לאנשים, אז הם בעצם אוהבים לתת הוראות בימוי תוך כדי האודישן, באמצע האודישן, תעשי ככה, תעמדי פה, תשירי ככה, ואז הם עושים את זה כדי בעצם לראות את התגובה של הבן אדם. אם הבן אדם מתחיל להצטדק, או להסביר את הדברים, או להגיד שכאילו הדברים שהוא עבד עליהם, נראה לו שזה יותר מתאים פה, אז הבמאי בעצם יודע שאין פה עם מה לעבוד, כי הבן אדם כאילו פשוט כנראה לא יהיה כיף לעבוד איתו, כאילו. כנראה שהתגובה הזאת מעידה על עוד דברים מעבר. אז בעצם כשאני התחלתי ללכת לרעיונות, חשבתי שתמיד מחפשים רק את התשובה הנכונה, ולקח לי לעבור כמה רעיונות כדי להבין שלא. מדובר באיזשהו שיח שבודק איך אני מבינה את השאלה, איך אני מתקשרת, איך אני נעזרת גם בשאלות מנחות שהמראיין נותן לי, ואיך אני מקבלת את ההכוונה של המראיין באופן כללי. בסוף, כל הדברים הקטנים האלה בנו אצל המראיין או המראיינת שלי איזושהי תמונה, איך הם תופסים אותי. אז איך אפשר לשמור על האיחוד שלנו ברעיון? מה הערך המוסף שלך? מה יגרום למראיינים לצור ולומר, וואו, רגע, אותה אני רוצה בחברה שלי? הרי לא באמת יודעים מי את מאחורי הקורות חיים שלך. הנייר הזה, הקורות חיים האלה שמסתכלים עליו וכותבים עליו כל מיני שרבוטים תוך כדי הרעיון, את צריכה להפיח בו חיים. מה שאני עושה כדי שיכירו אותי קצת יותר, זה היה להציג את הדברים שאני טובה בהם. גם בסקופ של העבודה, וגם כאלה שהם לא בסקופ של העבודה, אבל כן יכולים מאוד לתרום בעבודה. בסקופ של מחוץ לעבודה, ציינתי את כל האינישיטיבס שלי, שארגנתי אקתונים, שהעברתי הרצאות וסדנאות טכניות, שעשיתי בלוגים טכנולוגיים, עשיתי פרויקטי צעד. בסקופ של, בפנים של העבודה, ציינתי איזשהו דבר מאוד גדול שהובלתי במקום שהיה מאוד קשה להזיז בו דברים, את היוזמות שלי בתוך הצוותים שניהלתי, את ההצלחות שלי כמנהלת. כל זה אמור לצייר אצל המראיין איזושהי תמונה בעצם, שאני רציתי לצייר תמונה שמצד אחד אני אדם מאוד אוטודידקט, מצד שני רציתי להגיד שאני בן אדם שמאוד יכול להוביל. מבין כל הדברים שמאפיינים אותי, זה שני הדברים שאני שמתי עליהם את הדגש, כי זה מה שאני רוצה שהמראיין ידע עליי. זה מה שאני רוצה שיתפוס את תשומת הלב שלו. לפני שאת מגיעה לרעיון, תחשבי על ה-added values שלך, ותנסי לראות איך את משלבת אותם בסיפורים שלך. ועוד משהו מאוד חשוב שכדאי לזכור מהחלק הקודם, כמו שאת לא צנועה בכתיבת קורות חיים שלך, אין דבר כזה צניעות גם במהלך הרעיון. צריך לדבר על הצלחות, וצריך לדבר על הדברים שאת טובה בהם, ומה האיחוד שלך. וזה הכל מידע חשוב ואובייקטיבי. חשוב לזכור, כשאנחנו מגיעות לרעיון, אנחנו מרגישות שזה רק אנחנו והמראיין בעולם. אבל אני תמיד נזכרת בקטע הזה משורת המקהלה, שמזכיר לי איך זה נראה מהצד של המראיין. מיליון אנשים, כולם אחלה. איך בוחרים את האחד או האחת? אז בחלק הזה דיברנו בעצם על נושא הכנה לרעיון. תכיני את עצמך לתהליך, תביני מה את מחפשת, וזה יעזור לך מאוד להתפקס על מה חשוב לציין בקורות חיים. למי מהחברים בדיוק להפיץ את הקורות חיים, ואיזה דברים יניעו אותך כשתתחילי לקבל רעיונות. הדבר השני זה לעבור על כל ההיסטוריה שלך ולחשוב על כל הדברים המעניינים שקרו, אתגרים, הצלחות, חברי צוות, הנהלה, ולבוא מוכנה לכל שאלה שירצו לשאול אותך על העבר המקצועי שלך. הסיפורים שאת מגיעה איתם, את צריכה להרגיש שאתם הכי נוח בעולם ולשחות בהם לגמרי, לשחות בפרויקט שעבדת עליו, בפרטים הטכניים שאת רוצה לדבר עליו, בעיקר כדי שלא יצליחו להפתיע אותך ולערער את הביטחון שלך עם שאלה שלא הכנת את עצמך אליה. והדבר האחרון, ה-added value. המראיין או המראיינת לא מכירים את הפרויקט שעבדת עליו. הם רוצים להבין מבין השורות את ההצלחה שלך, את האדם שאת, את הערך המוסף שאת תביא לחברה כשתעבדי בה. אז בחלק הראשון דיברנו קצת על ההכנה, ועכשיו נעבור לשלב של הרעיונות עצמם. אחרי שהכנתי את עצמי, איך אני אדאג להביא את עצמי בצורה הכי טובה במהלך הרעיון? בחלק הזה, בחלק השני בעצם, אנחנו נדבר על קונספט שנקרא הקיר הרביעי. מה זה הקיר הרביעי? מכירות את זה שפתאום באמצע הצגה, השחקן מסתכל איזה נקודה בחלל, במבט נוגה, ואז הוא כאילו באיזה זון שם. אז שם איפה שהוא מסתכל, זה הקיר הרביעי. הביטוי הזה, הקיר הרביעי, בעצם אומר שבחדר של הצגת תיאטרון יש שלושה קירות פיזיים, מה שמצדדנו ומאחורינו, וקיר אחד דמיוני שחוצץ בין עולם הדמות לבין הקהל, שזה בעצם כמו שאנחנו עכשיו בזום בגדול. ואיך הקיר הרביעי הזה בא לידי ביטוי בראיון? אז בעצם כשהשחקן מסתכל על איזושהי נקודה במבט נוגה, הוא אמור להיזכר באיזו סיטואציה. הוא אמור לראות משהו שהקהל לא רואה.
כשאנחנו מדברות על האתגר שעבדנו עליו ברעיון, על המערכת יחסים הסבוכה עם הפרודקט שלנו, או איך פתרנו איזה סופר בעיה גדולה שהתגלתה בפיצ'ר שהיינו האונריות שלו, אנחנו גם בעצם פונות לקיר הווירטואלי הזה. כשאנחנו מספרות על דיזיין שעבדנו עליו, אנחנו מדברות על סיטואציה שאנשים שאיתנו בחדר לא רואים. כשאתן פונות לקיר הרביעי, מי שאתן מתארות לו בעצם את הבאג הגדול הזה שעבדתן עליו, לא היה בסיטואציה שם אתכן. ולכן חשוב להיזכר בסיטואציה תוך כדי שאתן מספרות עליה. זה אולי נשמע קצת מוזר, כן, אבל כשאתן מדברות על איזשהו אירוע מעבר וממש גם נזכרות בו תוך כדי, אתן נכנסות הרבה יותר לפרטים, וזה ממש מאפשר לאנשים שאיתכן בחדר להיכנס לפרטים האלה יחד איתכן. אפילו הבעות הפנים שלכן משתנות, כי אתן ממש חיות את הסיטואציה מחדש. כמו שיש הבדל גדול מאוד בין סתם לבהות בנקודה לבין ממש להיזכר ולהעביר את הרגש הזה, יש הבדל עצום בין לתאר מסקנות יבשות, לעומת ממש להיכנס לפרטים ולצייר תמונה יותר מלאה. כדי להבין רגע איך השוני הזה בין לדבר על אירוע בעל פה לבין ממש לחיות את האירוע, בואו נזכר בסצנה הבאה משיקגו, גם כן. מדובר כאן ברוקסי שרצחה את בעלה, והעורך דין שלה, שהוא ריצ'רד גיר. העורך דין שלה בעצם מתדרך אותה מה צריך לומר במסיבת עיתונאים. והנאמבר הזה הוא ממש כמו שהוא נראה, נאמבר בסגנון של תיאטרון בובות, ולא סתם זאת הבחירה. העורך דין כל הזמן מכניס לה מילים לפה ואומר לה מה צריך להגיד, היא חוזרת מונוטונית על כל המילים שהוא אומר לה לומר, וזה סתם נראה חסר חיים. ברעיון אנחנו לא רוצות להציג את הפרטים היבשים כמו שהם כתובים. אם הייתה לי חוויה לא טובה עם מפתח בצוות, אני אדבר על ההרגשה שלי, אני אדבר על החוויה של לעבוד איתו, על איך זה גרם לי להתנהל, על מה שעשיתי כדי לשפר את החוויה. אני אדבר על הזיכרון הזה כאילו אני חיה אותו ממש באותו הרגע, וזה ממש יעשה את כל ההבדל בין סיפור שטחי, שלא מעביר את המסר, לבין ממש להחיות את הסיטואציה. חשוב לי גם לתת כמה שיותר קונטקסט כדי שהמראיין ייכנס איתי למקום שאני כבר נמצאת בו בכל הפרטים. אז איך אני יכולה לשתף את הסיטואציה ולצייר ממש את כל התמונה? במהלך השיחה עם מראיינים, התמונה בגדול תתהווה דרך כל החלקים שאני אצייר. למשל, אם אני מציגה איזשהו פתרון לאיזשהו בג משמעותי שפתרתי, אני יכולה לתאר בקצרה את הבעיה, ואז בקצרה את הפתרון, אבל באותה מידה אני יכולה להיכנס לפרטים. אני יכולה לתאר את האקוסיסטם שבה הבעיה חיה, אני יכולה להגיד למה הבעיה הופיעה, מה היו כל הגישות המרובות לפתרון בצוות, איך התקבל הפתרון הנבחר, למה הוא נבחר. ככל שאני אוסיף יותר פרטים, ככה התמונה תהיה הרבה יותר צבעונית, ככה התמונה תהיה הרבה יותר מלאה וגם ממש ברורה למראיין. כשדמות פונה לקיר הרביעי, היא יכולה לעשות כל מיני דברים. נכון, כמו שראינו, היא יכולה להיזכר באיזו סיטואציה, היא יכולה גם להסביר משהו בעלילה לקהל, היא יכולה גם לשיר לעצמה. כשדמות מציגה את המחשבות שלה לצופים, זאת אומרת, שרה לעצמה את המחשבות שלה, ואף אחד על הבמה לא שומע, זה אלמנט של מחזות זמר שנקרא סוליליקווי. למשל, במחזמר מהתמונה, סליחה, דיר אבן הנסן, אבן משקף לצופים את המחשבות שלו, והמחשבות האלה בעצם מסבירות את ההתנהגות שלו, ואת מה שהוא מכוון אליו באמצעות ההתנהגות הזאת. במחזמר אנחנו מבינות את המחשבות הנסתרות של הדמות, ואנחנו מבינות גם את התפתחות העלילה בזכות זה. בזכות זה ששמענו מה משפיע על קבלת ההחלטות שלו. אבן בעצם שותח את המחשבות שלו, ואנחנו זוכות להבין את העולם הפנימי שלו, כמו למשל בשיר הזה שהוא אומר, On the outside, always looking in, will I ever be more than I've always been. זה איזשהו ניתוח שהוא עושה עם עצמו. הכניסה הזאת שלנו לעולם הפנימי שלו עוזרת לנו להבין אותו בצורה הרבה יותר טובה. אם ניקח את הקונספט של סוליליקווי לעולם שלנו ונסתכל על הפרויקט שאנחנו מציגות למראיין, למשל בתהליך הרעיון, אנחנו יודעות שכשפיתחנו את הפיצ'ר, עמדו בפנינו סט של נושאים שהיינו צריכות לשים לב אליהם. מה היו הדרישות של הפיצ'ר? מה היו המימושים האפשריים? מה היה קוסט של כל מימוש? וגם, כמובן, איך אפשר היה לשמור על עקרונות של קלין קוד, איך אפשר לפתח בצורה גנרית. ואחרי שכל מכלול השיקולים הזה נכנס לתוך הפיתוח של הפיצ'ר, איזה טרייד-אופים היינו צריכים לעשות כדי להביא את הפיצ'ר בזמן ובצורה טובה? אז לפעמים, במהלך הפיתוח, אנחנו יודעות, שרנו, רקדנו, כתבנו קוד בלהט, והתלהבנו כל הדרך מאיזה טכנולוגיות חדשות, מספריות מגניבות, ובדקנו מה הדרך הקצרה ביותר לכתוב פונקציה, וכל מיני דברים כאלה שמתכנתים נורא ערבים. ואז בא מראיין ומדבר איתנו על הפיתוח של הפיצ'ר. אנחנו רוצות לוודא שאנחנו מתארות לו את הפלור של החשיבה שלנו בצורה כל כך ברורה, שלא יחשוב לרגע אחד, אני לא מצליח להתחבר לזה, הלוואי שהייתה שרה לי סוליליקווי שמסביר לי מה עבר לה בראש ברגע ההוא. איך עוד אפשר לחבר לסיפור שלנו את המראיין? דרך נוספת שבה נוכל לראיין, לחבר אלינו בעצם את הקהל, היא כמובן דרך משחק. שחקנים על הבמה, מה שהם עושים בעצם כדי שאנחנו נוכל to relate to them, זה בעצם לפרק את הסצנות לפעולות שמועברות באמצעות המשחק שלהם. והפעולות האלה עוזרות לקהל להתחבר אליהם בצורה יותר טובה.
מה זה פעולות ששחקנים עושים על הבמה? כל מבט, כל תנועה, כל שינוי בכל, מתבצעים מתוך איזושהי בחירה, או אמורים להתבצע מתוך איזושהי בחירה של שחקנים. כל תזוזה על הבמה, בגוף ובפנים, השחקן צריך להצדיק אותה. למה הוא בחר להרים את היד הזאת עכשיו? למה היא שרה פתאום טיפה יותר חלש? גם בראיון, כשאני מתארת את מהלך הפיתוח של הפיצ'ר שלי, או איזשהו דיזיין משמעותי שעבדתי עליו, כל פעולה שעשיתי בדרך, כל החלטה, כל כיוון שהלכתי בו, אני צריכה להצדיק אותו. בשביל להצדיק את כל הכיוונים שבחרתי ללכת בהם, אני צריכה לחשוב על הכיוונים האלה עם עצמי לפני שאני מגיעה לרעיון. אני צריכה להבין בעצמי מה הוביל אותי, מה הניע אותי, וגם לשים כותרות על הבחירות שלי. למה בחרתי באסטרטגיה כזאת? למה קיבלתי את ההחלטה הטכנית ההיא? מה הניע אותי? זה היה ה-Business KPI? זה היה ה-Reliability בכלל של המערכת? כותרות ממש יכולות לעזור להכניס את המראיינים לקונטקסט שלכם. היכולת הזאת לפרק לעצמנו את הסיטואציה ולהצדיק את ההחלטות שלנו, מראה ששום דבר הוא לא שרירותי, והכל נעשה בגיבוי מלא של החלטה מאוד מאוד מודעת. כדי להבין יותר איך שחקנים, או אנימטורים במקרה הזה, מחליטים על פעולות שהם מבצעים על הבמה, בואו ניקח רגע את אלזה מפרוזן וננסה לפרק את השיר שלה ביחד. אז בעצם מה אלזה אומרת? היא אומרת, let it go, let it go, I am one with the wind and sky, let it go, you'll never see me cry, here I stand and here I'll stay, let the storm rage on. אז פה, מה השחקנית או האנימטורים צריכים להחזיק? הם צריכים להחזיק בעצם מה היו הרגשות שיובילו אותה לאורך השיר. הרגע שלה יהיה לפחד, אולי תרגיש להתרגש, אולי תרגיש לכעוס, מה היא תרגיש? כל שחקנית תשחק את זה קצת אחרת. למשל, אולי תהיה שחקנית שתבחר בפעולות הבאות. ב-Let it go, let it go הראשון, היא תרצה להשתחרר מאיזשהו עול כבד. I'm one with the wind and sky, היא תרצה לפרסם את זה שהיא הולכת באיזו דרך חדשה. ב-Let it go, let it go השני, היא תרצה להוכיח איזו נקודה אולי. You'll never see me cry, תגלה לקהל איזה סוד קטן שהם עוד לא יודעים עליה. Here I stand and here I'll stay, ו-Let the storm rage on, היא תלך בכיוון מאוד מאוד גאה לכבוש פסגות חדשות. הדמות תעבור איזושהי תהליך לאורך השיר. הפעולות שהשחקנית תבחר לשחק, הן אלה בעצם שיחברו אותה לקהל. ככל שהשחקנית תהיה יותר טובה, והפעולות שהיא תבחר יהיו יותר מעניינות לקהל, ככה לקהל יהיה פחות משעמם לראות אותה. כי שחקנית טובה באמת תראה לקהל את התהליך שהדמות עוברת לאורך השיר. מתוך הנושא של הפעולות המשחקיות האלה, אפשר לראות משהו מאוד מעניין שאנחנו יכולות לקחת איתנו גם לחיי היומיום. מה שמעניין בבחירת פעולות של שחקנים, היא שהפעולות הנבחרות על הבמה כמעט אף פעם לא יהיו להאשים. וכאן אנחנו מתחברות איך אנחנו כבני אדם בכלל תופסות את השימוש ברגש הזה בשגרה שלנו ביומיום. במחזות זמר, הרגש הזה כמעט תמיד מיוחס לדמויות פחות טובות. למשל, אורסולה מבת הים הקטנה. היא מציגה בשיר שלה איזה סיפור, לפיו טריטון מלך הים לקח ממנה הכל, ועכשיו היא חסרת כל, והיא מאשימה אותו בחוסר המזל שלה בחיים. אני לא יודעת מה איתכן, אבל כשאני ראיתי את הסרט, הדבר האחרון שקרה זה שהתחברתי אליה וממש הרגשתי, I felt sorry for her. נכון? לא רצינו שהיא תנצח בסוף? נראה לי שהרוב לא יהיו בעדה בלשון המעטה. יש גם מקרים שבהם לא מדובר בדמות של רשת ההור, אלא אולי דמות חסרת מודעות, שיוצרת איזשהו אפקט קומי ואז זה מצחיק, כמו האחים ב-Into the Woods, ששרים שיר שנקרא Agony, איזשהו כאב או סבל גדול שהם מרגישים, בו הם מתארים את הכאב האז שלהם, מכך שהם כל כך מדהימים ומאשימים את הנסיכות רפונזל וסינדרלה שהן לא מבינות את זה ולא מעוניינות בהם. מכיוון שכאן ספציפית מדובר במחזמר הומוריסטי, האשמה פה היא מצחיקה, והיא כן רלייטבל בגלל ההיבט הקומי. אבל כשהרגשות האלה לא מועברים במטרה להצחיק, הקהל לא מתחבר לרגשות האלה, ולכן שחקנים נמנעים מבכלל להעביר אותם כחלק מהאג'נדה של הדמות. ומי זה בעצם הקהל הארטילאי הזה שלא מתחבר? זה בסוף האנשים שאנחנו עובדות איתם, זה בסוף המנהלים שלנו, זה בסוף העובדים שלנו, ולכן כנראה גם הם לא התחברו לרגשות כאלה. בראיון, שאנחנו לא על הבמה, כשאני נמצאת בכובע המראיינת, אני מזהה לפעמים שהם מרואיינים, יכולים פתאום להתפלק להם איזושהי האשמה כלפי הבוס הקודם, או איזה חבר צוות סורר או משהו כזה. האשמות יכולות לעלות למשל בשאלות על פרויקט שנכשל, או סיפור על יחסים פחות מוצלחים בעבודה הקודמת. אז כשהאשמה מוצגת על הבמה, אנחנו פחות נתחבר לדמות, נכון? אבל גם בראיון זה רגע שלא מאפשר למראיין להתחבר אלינו. לכן אנחנו נעדיף גם בראיון להימנע מחיפוש אשמים. זה כנראה לא יצייר אותנו באור יותר טוב. אנחנו נעדיף להתמקד ביצירת חיבור עם המראיין באמצעות כל שלל הרגשות האחרים. מה קורה בעצם כשאנחנו מצליחות לחבר אלינו את המראיינים? כשאנחנו מצדיקות את הפעולות שלנו ואת המעשים שלנו, ומצליחות לגרום למראיין להתחבר אלינו על סמך היכולות והמעשים שלנו ולא על סמך דברים אחרים בפריפריה, הוא הרבה יותר אטום אליכן ולמי שאתן בסיטואציות המתוארות שתיארתן לו. כשאתן יוצאות מראיון, המטרה שלכן היא לדעת שהשארתם רושם כל כך טוב
שהמראיינים ידברו על מועמדים, אתן תהיו הראשונות שקופצות לראש. אף אחד מהם לא יצטרך להסתכל רגע על קורות חיים או לנסות להיזכר מי אתן. או כמו שרוקסי אומרת, I'm gonna have a million offers. אז מה דיברנו בחלק הזה? בחלק הזה דיברנו על מהלך הרעיון, על אופן העברת הסיפורים שלכן, על כמה חשוב ממש להרגיש שאתן חוות את הפרטים, כדי שהמראיין בעצם יכול לדמיין אתכן בסיטואציה. אתן באות לספר את הצד שלכן בסיפור. אין יותר מדי מקום לאנחנו ועשינו ברעיון הזה. את באה לספר למה את צריכה להיות בתפקיד הזה, לא למה הצוות שלך מתאים לפה. אין דיבורים באוויר, אין דיבורים בצורה כללית, הכל צריך להיות מאוד מאוד ספציפי ומאוד מאוד אישי, ומטובל בכמה שיותר פרטים, שיוסיפו כמה שיותר קונטקסט וצבע לסיפורים שלכם בעצם, כדי שהמראיין יוכל לבנות תמונה מלאה. ובסוף הרעיון, כמובן, אתן רוצות שהשם שלכם יהיה זה שקופץ ראשון במחשבה של המראיינים. אז אחרי שראינו איך אפשר להציג את ההישגים שלנו בצורה ברורה, ואיך אפשר לרתום אלינו את המראיינים, עכשיו נעבור לחלק האחרון. מי אני בכלל בכל הסיפור הזה? מה אני רוצה להשיג? מה חשוב לי במקום העבודה שאני בכלל מחפשת? מה מניע אותי בחיים המקצועיים? כמו שדיברנו בהתחלה על האלמנט של סוליליקווי, שהדמות בעצם שרה את הרגשות הפנימיים שלה ואיך היא מרגישה לגבי כל מיני סיטואציות, יש אלמנט נוסף של שיר שאותו דמויות שרות, שנקרא ה-I Want Song. זה שיר שדמויות מרכזיות מתארות דרכו מה החלום הכי גדול שלהן. בדרך כלל שרים אותו בהתחלה, כדי שנבין בעצם את האנד גיים של המחזמר עליו הדמות שואפת להגיע, ואיך החלום הזה כנראה הולך להניע את העלילה קדימה. למשל, כשסימבה ממלך האריות שר על איך הוא משתגע כבר מלך להיות, או ג'יזל מ-Enchanted שחולמת על A True Love's Kiss, נשיקה מאהוב ומת. גם ב-I Want Song, הדמויות צריכות להצדיק את הפעולות שלהן כדי שאנחנו כקהל נתחבר אליהן. כשטבי החולב מכנר לגג שר את לו הייתי רוטשילד, ומתאר בהמון פירוט מה הוא היה עושה עם כל הכסף הגדול הזה שהיה לו, אנחנו ממש יכולות להתחבר ולהבין את הכמיהה שלו. אנחנו יכולות להתחבר לחלום שלו וממש לקוות בשבילו שהוא יתגשם. כשאודרי, מחנות קטנה ומטריפה, חולמת על בית קטן בפרברים, והקול שלה קצת מתחיל לרעוד כשהיא מתארת את הילדים שיהיו לה ולסימור, אנחנו ממש יכולות להרגיש הזדהות עם הכאב שלה, ומבינות בדיוק איפה החלום הזה פוגש את המציאות הדי אגומה שלה. אז איפה החלום הזה פוגש אותנו? ה-I Want Song יכול להראות לנו בקלות מה ההבדל בין תכנון טווח קצר לתכנון טווח ארוך של הקריירה שלנו. והתכנון הזה בעצם יכול מאוד מאוד להשפיע על חיפוש העבודה שלנו. כשאתם תכתבו את ה-I Want Song שלכם, מה הוא יתאר? תסתכלו רגע קדימה ותחשבו, לאן את הולכת מבחינה מקצועית? את רוצה להיות המנהלת הכי טובה בעולם? את רוצה להיות ארכיטקטית, תוכנה כל כך טובה שהשם שלך will precede you? את רוצה להיות keynote speaker? כל שאלה כזאת שתענו עליה, תכוון את תהליך החיפוש שלכם בצורה הרבה יותר מדויקת גם לטווח הקצר, וגם תשפיע על תכנון הקריירה שלכם לטווח הארוך. ומה מגיע אחרי ה-I Want Song? כן, כן, ה-I'm Great Song. ה-I'm Great Song הוא שיר ששר אותו מי שלא יכול לשיר I Want Song, פשוט כי לא נשאר לו יותר מה לרצות, כי יש לו כבר הכל. הדמות ששר את ה-I'm Great Song היא בדרך כלל בעלת המון הישגים, סופר פופולרית, לגמרי undisputed master of their fields, בדרך כלל זה וילן, אבל אנחנו לגמרי יכולות ללמוד דבר או שניים מהרשעים במיוזיקלס. כמו שתמתו הממואנה אומר בלי למצמץ, I'm so shiny, watch me dazzle like a diamond in the rough, strut my stuff is so shiny. ככה אתן רוצות לנהל את עצמכם במהלך כל התהליך, בביטחון מלא, בידיעה שאתן מגיעות עם הרבה ידע, עם הרבה ניסיון, שאתן רלוונטיות, וכל מקום עבודה יזכה שמישהי כמוכן תעבוד שם. לפני הרעיון, תעבדו על ה-I Want Song שלכן. ובמהלך הרעיון לגמרי תתחברו ל-I'm Great Song שלכם. ולסיום, אחד הדברים היותר חשובים, שצריך ממש ממש להקפיד לזכור לכל אורך התהליך של הרעיונות, זה כל נושא ה-Well-Being שלנו. לא פעם, וגם לא פעמיים, ואולי אפילו גם לא שלוש, במהלך תהליך חיפוש העבודה, אנחנו נעמוד מול סיטואציות מאוד לא נעימות ומאוד לא פשוטות. זה יכול לקרות בשלב של לפני הקפיצה למים, או אולי כשלא נעבור כמה רעיונות ברצף, או אולי כשנרגיש אחרי רעיון שיכולנו לעשות כל כך הרבה יותר טוב מזה, וזה ממש יוכל אותנו. התהליך יכול לקחת אותנו למערבולת רגשית, זה תהליך שיכול לקחת המון זמן, וזה לא הדבר הכי נעים כל הזמן להיות באיזשהו טורנדו כזה של לחץ. אז כשאנחנו מרגישות שאנחנו מתחילות להיסחף לתוך כל הבעיות והאתגרים, חשוב להגדיר עם עצמנו איך אנחנו הולכות להוציא את עצמנו משם. בסצנה שאנחנו רואות כאן מ-Book of Mormon, אנחנו רואות את חברי הצוות של אלדר קנינגהם, חניך חדש בצוות, והם מלמדים אותו על טכניקה מורמונית להתמודדות עם קשיים. לשיר קוראים Turn It Off, וזה די מסביר את עצמו. אם קשה, אז צריך to turn it off like a light switch.
אז כשאתן מתחילות להרגיש שאתן באמצע איזשהו טורנדו של רגשות כזה, תזכירו לעצמכם קודם כל שיש המון מחזות זמר כיפים לצפות בהם, ואין זמן להתבאס. אבל במידה וזה קורה באמצע רעיון, חשוב מאוד, שנייה, להיזכר בבוק אוף מורמון, לחייך, ו-to turn it off like a light switch. בוק אוף מורמון, מכניס את החיים לפרופורציות מ-2011. אז מה ראינו בחלק הזה? בחלק הזה ראינו איך לנהל את התהליך בצורה יותר נכונה, גם שתוביל לתוצאה שהיא טובה לנו, וגם כזאת שלא תביא אותנו לשחיקה. ראינו איך אפשר לשאול את עצמנו שאלות שיגדירו לנו מה אנחנו באמת רוצות, גם בטווח הקצר, וגם בקריירה שלנו, לטווח הארוך. ראינו איך וילנס עוזרים לנו להבין איך לעבור בביטחון לרעיונות. והחלק שבעיני הכי חשוב, איך לא להישחק לאורך התהליך. התהליך לא פשוט, וצריך לדעת למצוא את הכוחות הפנימיים שלנו, לעבור את התהליך הזה, ובכמה שיותר כיף. ועכשיו לנספח הכי כיפי בעולם, אתן יכולות רגע לעשות צילום מסך. זה ריקאפ של רוב מחזות הזמר שדיברתי עליהם. עכשיו זו תקופה מצוינת לבינג', אם אתן לא במיטאפ וירטואלי, אז לכו תראו לפחות אחד מהם. אני מקווה שזה יפתח לכם את התיאבון לראות את כולם, כי הם אחלה. וכמו שברברה סטרייסנד אמרה ב-Funny Girl, I'm the greatest star. אתן צריכות לזכור שאתן הכוכבות הכי גדולות במופע שלכן. ואני באמת מקווה שהשיחה הזאת תהפוך את כולכן למעריצות מושבעות של מיוזיקלס כמוני. אני כבר כתבתי את ה-I-One song שלי. מה איתכן? תודה על ההקשבה ובהצלחה.